בהמשך נדע מספר מדויק, אבל כמה וכמה אלפי אוהדי הפועל תל אביב שעשו את הדרך לא ארוכה, אבל הדרך הפקוקה לכאן בנתניה, כדי ללוות את הקבוצה שלהם במזג אוויר חורפי, גשום, אך להם שם למעלה יהיה יבש תחת הגג שנתן לנו האצטדיון. שתי הקבוצות הללו נפגשו בסיבוב הראשון, זה נגמר ב-2-2 דרמטי, עם יתרון של רעננה, מהפך של הפועל וקרם הראשית שישבה בסופו של דבר. המשחק שלובה בהמון המון יצרים והמון החלטות ור, שגויות ונכונות כאחד. אבל מלבד זאת, בשבעת המשחקים האחרונים, פועל תל אביב לא הצליחה לנצח את פועל רעננה. שישה מתוך השבעה הללו הסתיימו בתיקו. רק שתיקו עם שערים. מעניינים לקוחות המינר ידעו את הנתון הזה, של 30% הלכו על תיקו. תיקו עם שערים אנחנו בעד, היה 2-2 סיבוב ראשון, אנחנו יודעים ששתי קבוצות למעשה עם 14 שערים, 14 שערי זכות בלבד, זו הכמות השנייה הכי נמוכה בליגה. השאלה, עוד פעם, אנחנו מתלוננים רבות על הקבוצות הגדולות, קבוצות הקטנות שפוגשות את הגדולות ועל מערכים הגנתיים. במשחק כזה, ששתי קבוצות פחות או יותר שוות, עם גדלים קטנים, אמור, איך זה אמור להיראות? אמור להיראות כמשחק פתוח, בעיקר גם שאתה יודע, אמור להיות קצב. שתי קבוצות גם שניצחו במשחק האחרון או במשחקים האחרונים. ככה שאני מצפה פה למשחק עם קצב, משחק פתוח, משחק שהקבוצות כן רוצות לנצח. גם רעננה חייבת ניצחון וגם הפועל תל אביב, והיא מפנצזת על הפלייאוף העליון. כן, והנה הרכב של הפועל תל אביב, כשיאנקו ממשיך לפתוח בשער, הפעם גם ג'ירפי פצוע, ברשצקי ממשיך בחלק ההתקפי, ודווקא גם הספסל מעניין, כשמאור בוזגלו, אחרי למעלה מחודש וחצי מחוץ למגרשים, חוזר סוף סוף לשחק כדורגל, נראה גם אם הוא יעלה היום המגרש, והנה טל ארצ'יל, יאלי נימני ורואי חן, ילדי מחלקת הנוער של הפוש של הפועל תל אביב, שמעניקים את כדור המשחק לשלישיית השופטים. עידן לייבה הוא השופט הראשי, ערד עמדן אוצ'ניק ורואי חסן עוזרי השופטים, שופט רביעי דוד פוקסמן, ועל עבר אפשר להיות נדמה לי רגועים. בכיר שופטי ישראל כרגע אורל גרינפלד נמצא שם ויהיה אמון על החלטות. אולי זכור למה שקרה בסיבוב הראשון, שבאמת היו החלטות ור, החלטות ור שגויות, שזה הדבר הכי גרוע שיכול להיות, אבל המון המון יצרים היו שם במשחק הראשון. אני מקווה מאוד שלא יהיו את היצרים הללו פעם, רק שעבר יעשה את העבודה שלו ויצדק. אז הנה הרכב של הפועל רעננה, דיברת בהתחלה על השינויים, רב תומר ויוג'ין אנסה פותחים בחלק הקדמי. פועל תל אביב, עם מאמן חדש, פוגשת על הקווים את מאמנה הישן, באותה עונה, פועל תל אביב מול ניסו אביטן. זה הסיפור שלנו לשעתיים הקרובות. אנחנו מקווים שיהיה לו לא מעט תפניות ועלילות. המשחק הזה יוצא לדרך, מחזור 19 בליגת הבורסה לניירות ערך. הפועל תל אביב מערכת בנתניה את הפועל רעננה. הפועל תל אביב באדום תוקפת לשער מצד שמאל, הפועל רעננה בחולצות השחורות תוקפת ימינה. את הקבוצות הללו כאמור נפגשו בסיבוב הראשון, זה נגמר ב-2-2, מלא אירועים, מלא עניין. בשישה משבעת המשחקים האחרונים בליגה, הקבוצות הללו נפרדו בטייקו, שהניצחון האחרון של הפועל תל אביב על רעננה היה אי שם בעונת 2015-2016, ניצחון 2-1 באצטדיון בלומפילד הישן. הפועל תל אביב מגיע בתקופה הטובה ביותר של העונה עם 3 ניצחונות רצופים בליגה, 4 ניצחונות בכל המסגרות, 1-0 על נס ציונה בליגה, 1-0 על באר שבע ו-2-1 על בני יהודה בשבוע שעבר. פועל רעננה לעומת זאת מגיע גם היא אחרי ניצחון ליגה 2-1 על הפועל באר שבע, וגם בניצחון בגביע והפעלה לרבע הגמר עם 4-2 על אדומים אשדוד. שתי קבוצות במומנטום, קבוצות שלא מרבות לכבוש העונה, אבל אולי שמרו את כל הארסנל שלנו, שלהם להערב. פירס מאט. הצצה של ניר קליגר, ספרנו לכם על בוזגלו, גם מייקל עולה נמצא שם. אני רואה שניסו אביטן עוד הביא, אבל נרשם מאוחר.
יש לי תחושה שעוד נראה אותו בהמשך. גם בספסל של רעננה יש את קייס גאנם, את אור דסה. בקיצור, שתי הקבוצות בלי תירוצים, גם עם כוח על הדשא וגם עם כוח מהספסלים. כן, ואם אמרנו שרעננה פותחת עם שני חלוצים, גם אנסה וגם יואב תומר, אז חשבנו שרודריגס הוא יהיה החלוץ המרכזי, אז לפחות כרגע הוא פותח באגף שמאל, ואלטמן הוא החלוץ המרכזי, כאשר בשבסקי באגף ימין. פועל תל אביב עכשיו מנסה לצאת קדימה מצד ימין. אלטמן, ראינו אותו, מתחיל את ההתקפה ורץ כבר למרכז. כדור מנסה להגיע אליו. בידיים שליטה של הפועל תל אביב, שי אייזן. שלושה שחקנים שם באמצע, אבל ההגבה הזו יוצאת החוצה. שתי הקבוצות כבשו העונה 14 שערים כל אחת. ואורבו אביד, שראינו מקודם את ההגבהה שלו, שער ניצחון מול נס ציונה, אבל בעיקר עושה עבודה נהדרת בתקופה האחרונה, גם בעזרה ההתקפית, לא רק בחלק האחורי. בעיקר בעזרה ההתקפית, כי זה, אתה יודע, הפועל תל אביב שיחקה בתקופה של ניסו עם שלושה בלמים, ואבו אביד היה באמת מנסה, והיה תוקף ברמה הגיונית, אבל ברגע שאתה משחק עם שני בלמים, אז אתה מצפה מהמגן לעשות פחות עבודה התקפית, וקלינגר כן שולח אותו למעלה, וכן נותן לו את האפשרות לתקוף, ובינתיים הוא עושה את זה בצורה נהדרת. זה יוצא החוצה, יש של הפועל רעננה. הפועל רעננה במשחק חוץ, אומנם לא בבלומפילד אלא כאן בנתניה, אבל העונה, ניר, שים לב לנתון הזה הכי מדהים אני חושב מבחינתה של הפועל רעננה, נקודה אחת בלבד במשחקי החוץ העונה, נקודה שהגיעה באחת אחת מול בני יהודה בבלומפילד. כבשה גם רק חמישה שערים במשחקי החוץ, ככה יהיה קשה מאוד להישאר בליגה. אלטמן עם נגיעה נהדרת, בואטנג שולח את זה ימינה, שוב אבו עביד מצטרף, אבל הכדור קצת חזק מדי עבורו. שוב אנחנו רואים את המגמה, כן, כל פעם שעוברים כמה חצית המגרש לראות את אבו עביד בחלק של רעננה. לא רק את אבו עביד, אתה באמת, לפני שקלינגר הגיע כמעט ולא הייתה הצטרפות של הקו השני לחלק ההתקפי, היית רואה בדרך כלל את השחקן שמקבל את הכדור עם הגב מחפש שהצטרפו אליו, פה ראית את אלטמן מקבל את הכדור ומיד בואטנג מצטרף אליו, ועוד, גם אבו עביד, גם ברשבסקי מצטרפים, וככה נכון לשחק. אלטמן עם היתרון הפיזי, אבל אין כאן עבירה. כדור של רעננה, אז שלמה, ארבעת משחקי הליגה האחרונים הפועל תל אביב ספגה שער אחד בלבד, זה היה בניצחון שבוע שעבר על בני יהודה 2-1, על ה-0-0 ועל ה-1-0 על ציונה ו-1-0 על באר שבע. כל זה מאז שאריק ינקו נכנס במקרה לשער, גם כשג'רפי היה בריא ובסגל, קלינגר המשיך לתת את הקרדיט לינקו. אתם רואים מה הכדור בידיים. בועדינג, ספירובסקי, אבו עביד יש שטח, קולט את הכדור, הוא מחזיר את זה לאחור, פירסמן, פירסמן,
שלמה. אל פילסמן, בינתיים אנחנו רואים לחץ גבוה של רעננה, הפועל תל אביב מתקשה לעבור עוד כמה מחצית המגרש. כאן היא ממשיכה להניע מרגל לרגל, בלי לחץ, לפחות לא להראות לחץ ליריבה. זה לא מגיע לברשצקי, שוב אבו עביד. כהן, גם הוא מצטרף להתקפה, הכדור שלו לרוחב לא מדויק. רוצה שהפועל תצא, הפועל תל אביב תצא קדימה מהר עם ספירובסקי. אל ברשצקי. זה משליטה של הפועל תל אביב עם בואטנג. דיברנו על הכמות הנמוכה של הפועל תל אביב העונה בחיבוש שערים, 14 שערים בלבד. למעשה חצי מהכמות הזו הגיעו במצבים נייחים, 7 שערים במצבים נייחים, כולל פנדלים. לעומת זאת 5 שערים בלבד הגיעו במשחק מסודר. זה משהו שהפועל תל אביב תהיה חייבת לשפר אם היא רוצה באמת להגיע לפלייאוף העליון. אנחנו 8 דקות וחצי מהפתיחה. עוד לא ראינו כלום. לא ראינו כלום, ראינו את הפועל תל אביב מחזיקה יותר בכדור, בעיקר בחלק האחורי. יש לחץ נכון של רעננה. בעיקר הפועל תל אביב מצליחה לשמור את הכדור אצלה ברגליים, אבל לא מצליחה להתקדם איתו. עוד בסירה לא מדויקת, אבל רעננה לא ממש מצליחה לפתח איזשהו משחק מסודר של נענת כדור. פירסמן, אל אלטמן. אולם זה לא מדויק, אבל אנחנו רואים באמת מחשבה נכונה של אלטמן, נגיעה 2 ולשלוח קדימה, נגיעה 2 ולמצוא את השחקן שפותח את המשחק. 3 שערים העונה, מלך השערים של הפועל תל אביב. אמנם רק 3, אבל מלך זה מלך. ספצור. צריכה לזהות את זה שאלטמן כן מצליח לשמור על הכדור שהוא מקבל את הכדור עם הגב. הנה עכשיו רעננה עם התקפה מהירה, רואים את ההצטרפות מצד ימין של עדי נימני, אבל המסירה הזו של עמית כהן פשוט לא מדויקת. ברשצקי נפל ויש כאן עבירה. עבירה הזו של סטיר שוקר. לאלטמן, ברגע שאלטמן צובר ביטחון בדקות הראשונות והוא כן משתלט על הכדורים, פעמיים הוא קיבל את הכדור עם הגב, פעמיים הוא הצליח להשתלט עליהם בצורה נכונה, אז נכון להשתמש בו ולהצטרף אליו עם הפנים לשער. ברגע שחלוץ עושה את שתי הפעולות הראשונות כפעולות טובות, הוא צובר ביטחון, ובדיוק יש את הפעולה הפוכה לבלם, שהוא, אתה יודע, חושש, אז הוא לא מתקרב אליו, ולכן גם המשחק צריך כן ללכת על אלטמן ולנצל את הסיטואציה של תחילת משחק טובה מבחינתו. כדור טוב קדימה, פול רנן עכשיו בהתקפה, הכדור הזה מגיע ליוג'ין אנסה בתוך הרחבה, אנסה נעצר על ידי הכוכב החדש של הפועל תל אביב בתקופה האחרונה, אריק ינקו, שומר עדיין על רשת נקייה, הזדמנות ראשונה, יופי של יציאה קדימה של רעננה, ואנסה לא מצליח להכניע את אריק ינקו, הכדור המצוין של קרים ארשיד, ניסו אביטן מעודד, קרן עכשיו בזכותה של רעננה מצד ימין. יש שם 5 שחקנים בחולצות שחורות בתוך הרחבה. גניבה מרגיע, פירסמן שם עם עידו לוי. קרן מצד ימין, ינקו לא יוצא, ואנסה בועט את זה החוצה, יש שם טענות לעוד קרן, אבל זה יהיה כדור של הפועל תל אביב. עכשיו אתה תדבר קודם כל, אנחנו רואים כאן את הקרן, ודאי נראה שוב בהמשך את ה... מה נקרא לזה? הצלה? כן, הצלה. בוא נראה אם הייתה כאן תפיסה קודם כל.
על נימני, לא. תראה, קודם כל התנועה הנהדרת של הרשיד, שהוא בעצם בא בין הבלמים לקשרים האחוריים, הוא מתגנב שם, והכדור שהוא מקבל, הפועל רננה עשו שני שערים מאותה סיטואציה בשבוע שעבר נגד באר שבע, והרשיד גם מוצאת את אנסה בצורה נהדרת, אנסה גם עושה תנועה גדולה, אבל ינקו יוצא וסוגר בצורה עוד יותר גדולה, אבל אני חושב שזה יותר החמצה שלו מאשר הצירה של ינקו. ג'יננסה תח היום באחות של ניסו אביטן, קבע שעונה נגד ביתה ירושלים, נגד בני יהודה, גם בגבי המדינה נגד קריית מלאכי, הוא לא מצליח להכניע בינתיים את אריק ינקו, שספרנו לכם מקודם שער אחד בלבד ספג בארבעת המשחקים האחרונים, וגם כאן ב-12 הדקות הראשונות. מתאוס דורוך לב ראש של עדין נימני, פירסמן שם, נימני דווקא מנצח אותו בפיזיות, אבל פירסמן מרחיק. ניסיון למצוא את אלטמן, שם שיום למעשה כחלוץ חוד של הקבוצה. אצל למסי וברצלונה הוא קוראים לזה 9 מזויף. פה אבל הוא באמת 9 אמיתי. אנסה. אין כאן הצטרפות יותר מדי של שחקנים מצד רעננה, הכדור הולך שמאלה לעברו של עמית כהן. הנה ההזדמנות של הפועל תל אביב עכשיו לצאת למתפרצת. רודריגס, שמענו הרבה על השחקן האורוגוואי הזה. כן, יש כאן בריחה מהצהוב, אבל אדם לא יכול לברוח מגורלו. עדי נימני מקבל כאן צהוב בצדק, עוצר את ההתקפה המתפרצת. קוראים לזה צהוב חכם. עדי נימני פשוט מונע מהפועל תל אביב לצאת למתפרצת, עם עודף מספרים מבחינה התקפית. אז דיברנו על פיליפה רודריגז, הקשר האורוגוואי בין ה-29, שלמעשה במשחק הקודם נכנס כמחליף. הרכש כרגע של הפועל תל אביב בחלון הזה כבש שער בפנדל בניצחון 3-0 על בני סכנין. אנחנו שומעים לא מעט פידבקים חיוביים בתוך הקבוצה מהשחקן, מבחינת הכישרון שלו. מעניין מאוד אם זה יבוא היום לבדי ביטוי. אלטמן משתלט עם החזה, אבל מתאוס קרוב אליו. רעננה מרחיקה, זה עכשיו אצל בואטנג. פירסמן, רודריגס, שם רק את אלטמן באמצע, והכדור הולך ימינה. מסבירובסקי נתן כדור ענק לאלטמן, אלטמן הוא משתלט על הכדור בצורה נכונה, הוא מוצא את עצמו לבד מול השוער. חמש עשרה דקות עברו, והפועל תל אביב שומרת על התואר של הכי גדול מהעונה הנוכחית. הקבוצה היחידה בליגה שלא ספגה ב-15 הדקות הראשונות. יש לזה פרס בסוף העונה דרך אגב. פרס הוא לא משמעותי בכלל. גני, אל רז שלמה, פירסמן. אלטמן משתלט איך שהוא, וזה עובר להתקפה של רעננה. ההגנה של ניסו אביטן בינתיים לא התמודדה עם התקפות מצד הפועל תל אביב. מנגד ההגנה של ניר קלינגר מאז שהגיע באמת שינוי מדהים. פעם אחת בלבד בתקופת ניסו אביטן הפועל תל אביב שמרה על שער נקי. בתשעה משחקים תחת ניר קלינגר, דרך אגב זו אותה כמות, תשעה משחקים אביטן, תשעה משחקים קלינגר, חמש פעמים, חמישה משחקים הפועל תל אביב שמרה על שער נקי. הנה ההתקפה עכשיו של רעננה, נימני לאמצע, אבל הוא מחליק, גם מבקש שיבואו פנימה, אבל הוא מסיק כאן קרן. כן, אם אני צודק, יש שלושה שחקנים, אחד מהם חייב לעשות את התנועה לקרוב, ולא כולם
להיות, אתה יודע, בפינה החוקה. עוד קרן אחת, הפעם מצד ימין. חמישה שחקנים של רענן באמצע, ינקו הפעם יוצא ותופס את זה, יוצא עם המון ביטחון, מריץ עכשיו את ההתקפה קדימה של הפועל תל אביב. זה אצל אלטמן, בואטנג, ברשצקי מחכה בצד ימין, אבל בואטנג הולך שמאלה לעברו של רודריגז. כדור טוב. עדיין רודריגז, שניים עליו, עובר אחד, כמעט עובר את השני, יש לנו כאן קרן, ראשונה לזכותה של הפועל תל אביב. פיליפי רודריגז, שרה בשבוע שעבר לתופעת הבחורה שלו, הגיע לפועל תל אביב מלימה, אליאנס רילימה, פירואנית. והנה הוא שוב, רודריגז, ספירובסקי. הדור שלו נעצר. יש כאן עבירה ויהיה כאן כדור חופשי לזכותה של הפועל תל אביב. שני מהלכים רצופים, רודריגז משיג כאן גם קרן וגם כדור חופשי במצב מוצלח. הספרנו לכם 7 מתוך 14 שערים העונה של הפועל תל אביב הגיעו ממצבים נייחים. יש כאן נגיעת יד של איתי קצר. נעשה הופעת בחורה בהרכב של ניסו אביטן. חמישה שחקנים באדום בתוך הרחבה, כדור יהיה של ספירובסקי מסובב פנימה ברגל ימין. האם הוא יגיע לראש של פירסמן? ספירובסקי, הכדור עולה, והעדיפה הזו של אסף צור, זה היה כדור חזק. ספירובסקי יש לו באמת מהשחקנים שכן יודעים למסור וכן יודעים להגביע, והכדור שלו הוא כדור טוב. פועל תל אביב מהרת, זה אצל בואטנג, יכול לבעוט מכאן, בואטנג בועט, הביתה שלו נעדפת. הפועל תתחיל עכשיו הכל מחדש, 10 דקות ראשונות לא טובות של הפועל תל אביב, אבל אנחנו כן רואים בדקות האחרונות קצת התעוררות, יציאה מהירה יותר קדימה, יותר מדויקת. חוץ מהכדור הזה. אתם מוזמנים להיכנס לאתר ספורט 1.co.il ולבחור את השחקן המנצח של חודש ינואר. דיירי משען מרוצים יותר, על פי סקר מכון גיאוקרטוגרפיה. משען. המוקד לכל עובד, כוכבית 2383, ההסתדרות, הבית של העובדים בישראל. מצטרפים ומקבלים עד 1,500 שקלים הנחה בביטוח מקיף לרכב. 3.9 מיליון. ב-20 הדקות הראשונות, 70% החזקה בכדור להפועל תל אביב, לא משהו שאנחנו לא רגילים, במיוחד מהצד של הפועל רעננה, קבוצה שלמעשה רק נס ציונה מחזיקה פחות ממנה בכדור, שאנחנו בינתיים רואים את ההנהלה, את משה סינה המנהל המקצועי, שגם הוא, אני מניח, מגיע לו קרדיט, הגיע יחד עם ניר קלינגר, כשהפועל תל אביב הייתה קרובה מאוד לקו האדום. ברשצקי, שולח את זה ימינה, גף ימין פתוח לחלוטין. בואטנג, אלטמן באמצע, זה הולך שוב ימינה וזה לא מגיע לספירובסקי, אבל עוד כדור טוב, עוד ניסיון של הפועל תל אביב, עוד מהלך שבו העננה נלחצת לאחור. בואטנג נהר לשחרר את הכדור, נותן להמשיך לשחק, זה אצל אנסה שיוצא קדימה. יש כאן עבירה בקליבה, הוא חופשי לזכותה של רעננה. כאן מרחוק מאוד נראה שדגני עושה את הפעולה הנקייה, אבל נוכל לראות בהילוך החוזר, תשמע, נראה שהוא מגיע לכדור. אני מסכים איתך, אני מסכים איתך שאין פה עבירה, דגני מגיע לכדור, אין פה שום אפילו עבודת ידיים, או עם הגוף אפילו לא מפיל אותו. פשוט
אנסה עושה את הפעולה הנכונה, מושך את תשומת ליבו של השופט. מה עושה רעננה? מטעה לא את היריבה אלא את עצמה, הכדור הזה עולה עכשיו לאמצע אבל לא עובר אפילו את קו ההגנה הראשון. עושה הכל תרגיל טוב. כן, תרגיל הוא נחמד, רק ההגבהה פחות. לא בטוח שזה היה חלק מהתרגיל. בוא נראה שוב את המהלך הזה. אנסה תוחף אותו עם הידיים אחרי שהוא כבר כזו משחרר את הכדור, בינתיים הפועל תל אביב יוצאת קדימה שוב. האם זה יגיע לספירובסקי? יציאה לא טובה של אסף צור. ספירובסקי עכשיו מרים את הראש, הגנה מאוד מאוד צפופה בתוך הרחבה של רעננה, וזה אצל רודריגס. כדור לאמצע, אבו עביד משתלט, בועט, זה הולך החוצה, אבל אנחנו רואים היטב את המגמה של הפועל תל אביב, בעיקר לתקוף מצד ימין, וכשזה הולך עם הכדורים שמאלה, ספירובסקי שם בעניינים. הכדורים מהאגפים צריכים ללכת אחורה לכיוון רחבת ה-16, שם נמצא בו הטנק פעם שנייה או אפילו שלישית לבד, במקום להכניס את הכדורים תוך רחבת ה-16, מי שנמצא באגף צריך להרים טיפה את הראש ולראות את בו הטנק לבד. ברגע שהכדור יצא החוצה, אז גם שחקנים ייצאו אליו, ואז אולי הכדורים הבאים יהיו יותר נוחים בתוך החווה. תגיד, ניר, התחלת כבר לספור כמה ימי גשם היו לנו בזמן שיש משחקים של הפועל תל אביב, או מכבי תל אביב, או בני יהודה מתחילת העונה? לא, יש לך את הנתון? לא, את זה עוד אין בסטטיסטיקה של המינהלת, אבל אני מניח שזה 7-8 ימים, ואנחנו רק באמצע העונה. קודם כל, אנחנו מדינה שאנחנו בעד גשם. רגע, בוא נראה, אולי רעננה כובשת כאן. מה אנחנו מדינה ש? בעד גשם. מעד גשם. וכשיש שמש, לא מגיע לאוהדים גג. כאן בנתניה יש להם. אתה רוצה לפתוח את זה? לא, בוא נסגור את זה. בוא נסגור את הגג. אבל הנה, אוהדי הפועל תל אביב, במשחק הביתי שלהם, בחולצות קצרות. תאר לך בבלומפילד עכשיו, יש פה 3 אנשים לפחות שאני יודע שמחר היו חולים אם זה היה בבלומפילד. לפעמים השתיקה יפה. טוענים באוזנייה שאני נורא פולניה. טוב, כדור קרן שלישי. להפועל רעננה, הפעם מצד שמאל, הכדור הזה עולה. מי נוקח? הנה הנגיחה של עידו לוי. לא למסגרת. שוב טענה על משיכה או תפיסה, ושוב נימני, ושוב הפועל יוצאת מהר. בואטנג, פילצמן, שפירובסקי אל אבו עביד, כדור טוב לברשצקי, או לפחות ניסיון טוב. נשאר נשאר את התקפה של הפועל תל אביב. פעם האחרונה שרשמה 4 ניצחונות ברציפות, זה היה אי שם בעונת 2013-2014. וגם עומדת כאן 3 ניצחונות ברצף בליגה. והנה, על הדברים הללו נימני התלונן שספירובסקי שם לטענתו דחף אותו. אתה יודע, בעידן של עבר השחקנים לא צריכים להתלונן, כי יש מספיק זוגות עיניים שרואים כל אירוע. מה הם יעשו אם לא התלוננו? צריך להפסיק להגיע לשופטים, באמת. דרך אגב, על תלונות, על ענייני עבר, ויש מחוקה, כתוב להוציא צהוב. זה עוד לא הגיע לשם. אבו עביד, ספירובסקי, מי שמתחזק כאן ממש חזק מאוד. לנו חמים ונעים פה בבוקסה למעלה, קלינגר קצת פחות, לא שזה מפריע לו נראה לי. אתה יודע מה יחמם לו את הלב? שער. בדיוק. אתה יודע, כל אחד בצד שלו. אנסה.
יופי של פעולה הגנתית של בואטנג. הפועל עכשיו יכולה לצאת קדימה אם ליבה לא יפריע לה. בואטנג אל ברשצקי, ברשצקי עובר שחקן אחד, מרים את הראש, מרים גם את הכדור הזה לרודריגס, זה בידיים של אסף צור. אתה כשחקן סבלת לשחק במזג אוויר כזה או שנהנית? ממש לא. תראה, במזג אוויר כזה קודם כל יש טעויות בהגנה, ואם אתה, זה טוב. אם אתה, בדיוק, אם אתה לוחץ, אם אתה לוחץ נכון, אז גם הטעויות קורות, בתקופתי גם לא השקו את הדשא לפני, אתה יודע, אז גם המשחק, לא היו ממטרות, לא המציאו את הממטרות. אז המשחק גם היה הרבה יותר מהיר בתקופתי שהמגרש היה רטוב, שהיה עורד גשם, ככה שאני רואה בזה רק יתרונות. ותזכור שבאוגוסט מאוד מאוד קשה, אוגוסט, ספטמבר, זה חודשים שמאוד מאוד קשה לשחק במזג האוויר שלנו. אתה רץ הרבה יותר, כל התנאים שאלים כדי שהכדורגל יהיה הרבה יותר טוב. ברשצקי מקביע את זה לבו של אלטמן. אין הרבה חבר'ה גבוהים בחלק הקדמי של הפועל תל אביב, ויש לה את אלטמן שחוטף את הכדור וכמעט נותן שם את העקב הזה לפירסמן. שוב ספירובסקי, אתה מוחלטת בכדור של הפועל תל אביב, גם בהתקפות. ברשצקי אל אבו עביד. ספירובסקי בועט והכדור הולך לשער! וואו, תכניסו אותו, תוציאו אותו, סדרה כזו, סדרה אחרת, ספירובסקי מחזיר בגדול. איזה שער ענק! גשם גשם מטפטף וגם השערים. אז החילוף עזר נגד נתניה? כאן זה קרה, ממש במגרש הזה זה קרה. איך זה התלבש לו, כמה שזה חלום של כל שחקן, שזה פשוט התלבש על הרגל, לחיבורים, אסף צור, תקוע במקום, 1-0. זה מתחיל קודם כל מאייזן, שפשוט מקדים את השחקן שלו, משתלט על הכדור, ונותן לספירובסקי גם את ההזדמנות, כי אתה יודע, אייזן ברגע שהוא שתלט על הכדור, הסיכוי שהוא ייבט הוא הרבה יותר גבוה, אבל הוא מבין שספירובסקי יש לו בעיטה אדירה, אז ספירובסקי מהמקום פשוט שולח ברגל החלשה שלו בעיטה מצוינת. תראה, ספירובסקי מנסה לבעוט בימין, הכדור מגיע לו לשמאל, כדור קופץ, כדור מאוד מאוד נוח, הוא מותח את האצבעות בצורה נהדרת ושולח כדור אל בין חיבורי הקורות. פשוט שער נהדר של ספירובסקי שעושה 1-0, די מוצדק. תשמע, אוהדי הפועל תל אביב מבסוטים מהרדיוס, וגם ספירובסקי מבסוט מהרדיוס, כי גם נגד הפועל באר שבע כאן והיצר מנתניה ברדיוס הקודם הוא כבש, זה שער שני שלו העונה, הוא שוב כובש. ואם התוצאה נשארת כך, הפועל תל אביב כבר במקום שמרגישים בו את הפלייאוף העליון, כבר עולה למקום החמישי לפחות באופן זמני. איזה שער של ספירובסקי. מדהים, מה חודש אחד בליגת העל יכול לעשות את קבוצת כדורגל? מה הרצף של ניצחונות? תשמע, הפועל עוד לא ניצחו היום, אבל מה הרצף של ניצחונות יכול לעשות לקבוצת כדורגל? וכל הקבוצות בתחתית יכולות להסתכל על הפועל בקנאה, כי הפועל תל אביב, אף אחד לא טיפה לפני חודש, בכלל תפנטז הפלייאוף עליון, ופתאום משם. כן, אז אולי באמת ניר קלינגר יוביל אותה לפלייאוף העליון של ליגת הבורסה לניירות ערך. אולי האיש הזה, משה סיני, שגם עושה את הפעולות שלו למעלה. שני האנשים האלה, גם קלינגר וגם סיני, בשקט בשקט, עם ה-DNA, מביאים את ה-DNA שלהם, שני ווינרים באמת מהגדולים שהיו בכדורגל הישראלים, והישראלים מביאים את ה-DNA שלהם לתוך המועדון, לתוך השחקנים, ואתה רואה לאט לאט איך הפועל תל אביב, מקבוצה בינונית מינוס, הופכת להיות קבוצה פשוט אטרקטיבית, קבוצה שמצרפת הרבה שחקנים, קבוצה שרוצה להפקיע שערים. זה עניין שהפועל תל אביב בהתחלה של ניר קלינגר עוד חיפשה את עצמה, ואז שהשיגה את הנקודות היא ממש גרדה אותם. אני זוכר בתחילת הרצף הזה שידרתי אותם נגד נס ציונה, זה היה משחק לא טוב, זה היה משחק כדורגל לא טוב, כאן עוד רחוק מאוד מלהסתיים, בטח עכשיו שכמעט הייתה כאן חטיפה, אבל 30 דקות הפועל תל אביב עוד לא הפכה לליברפול, אבל היא בהחלט משחקת את הכדורגל הכי טוב שלה העונה. אייזן, אל ספירובסקי, שכבש את השער ראשון העונה מחוץ לרחבה של הפועל תל אביב, עד כדי כך. פירסמן, שוב ספירובסקי, מאוד אקטיבי היום, חוץ מהשער.
המון זמן לא שמעו את השירה הזו של הפועל תל אביב, בטח לא ברגעים שמחים. פירסמן. אל בואטנג. ברשצקי. כדור לאמצע, לב ראש של בואטנג, לא מצליח להשתלט. רודריגס. אז הפועל תל אביב כמובן ביתרון 1-0 מהשאר של ספירובסקי, אבל השאלה מתי הפועל רעננה תתעורר, שיגידו מתי תתעורר לחיים שלה, כי במקום האחרון. תראה, הפועל רעננה מבחינתה, באמת, כמו במשחק של הפועל באר שבע, היא לא מחפשת לשלוט במשחק, היא כן מחפשת לחטוף את הכדורים ולצאת למתפרצות כאשר הגנת היריבה דלילה. עוד פעולה טובה גם מאחור של אורל גני. חשוב מאוד בתקופה הטובה הזו של הפועל תל אביב, המון שקט מאחור. רק שנבין את השינוי בתקופת ניר קלינגר. 9 משחקים, לא כולל המשחק היום, 5 ניצחונות תיקו ו3 הפסדים למכבי תל אביב, לביתה ירושלים, וכאן התבוסה למכבי נתניה, שכמו שאמרת אולי העירה אותם. כבשה 6 שערים, ספגה 9, היום זה השער השביעי שהיא כובשת. הייתה 2 שלבים בגביע. והדבר העיקרי, שומרה 5 פעמים על שער נקי. הפועל תל אביב יודעת באיזה ליגה היא נמצאת, היא מבינה את הסדר גודל שלה. בליגת הבורסה לניירות. היא מבינה את סדר הגודל שלה, ובסופו של דבר, נגד הקבוצות שהיא צריכה לקחת נקודות, היא לוקחת. כרגע היא עוד לא בסדר גודל, לא של מכבי תל אביב, לא של ביתר ירושלים. נימני, עם ההגבהה. שוב דגני במקום הנכון. יכול להיות שבהמשך זה יקרה, אתה יודע, ככל שיצברו את הנקודות, יצברו ביטחון, יכול להיות שגם הם יוכלו לקחת נקודות מהמועדונים הגדולים, אבל כרגע מול הקבוצות שבסדר גודל שלה היא יודעת לקחת הנקודות, לפחות מה שקלינגר הגיע. אייזן, אל בואטנג, פירסמן. הפועל רעננה לא קיימת, לא מנסה להחזיק בכדור. שעבירה על פירסמן, זה יהיה כדור של הפועל תל אביב, ניסו ויתן עזבני על הכוון. ועדיין זה לא דומה לעצבים שהיו לו כמאמן הפועל תל אביב, גם כשהלך טוב להפועל תל אביב וגם כשלא הלך, רוב הזמן לא הלך. אתה רואה שיש פה גם אמוציות אחרות, אתה רוצה שניסו מאוד מאוד רוצה, אתה יודע, אני לא אגיד במקום, אבל להוכיח בדיוק, זו המילה לקבוצה הקודמת שלו שבעצם שלחה אותו הביתה. זה די טבעי דרך אגב. כן, רק שבינתיים מוכיח ההפך. שוטמן, אנחנו בדקה 37. ברשצקי. אל אלטמן. ברשצקי עושה את התנועה עכשיו, כדור טוב של אלטמן.
אלטמן כבר רץ לאמצע לתוך הרחבה, מקבל את זה, אין שם נבדל, צריך לבוא הכדור לספירובסקי, רודריגז רצה את זה, אבל יש כאן קרן. שוב פעם, הכדור חייב ללכת אחורה לכיוון הפנדל, לכיוון ה-16 מטר. שים לב את בואטנג עכשיו, כשהוא מקבל את הגול, תראה את בואטנג מגיע עכשיו. לא רואים, הנה בואטנג. אם הכדור הולך אחורה לכיוון הרחבת ה-16, בואטנג בעצם נשאר כמו במצב של פנדל. קרן נוספת להפועל תל אביב. סקרובסקי שם נשמר בידי איתי קצב. גם אלטמן בתוך הרחבה. גם רז שלמה, פירסמן נכנס. הנה הכדור, נגיחה של ספירובסקי. תראה את רעננה פשוט מרחיקה את הכדור לברו של יוג'ין אנסה. ב-1-1 עם דגני. אנסה מצליח להשיג את הכדור, נדמה לי שם שאתה יודע, נדמה לי דגני נתפס לו השריר. דגני נתפס השריר, אני לא יודע אם הוא יוכל להמשיך. עוד במאבק, בריצה אחרי הכדור, כשהוא נאבק, מה שנקרא, כדי שאנסה לא יהיה לאחד, אחד על אחד, אפשר יהיה לראות איזה תכף בהילוך חוזר, ממש נאנק מכאבים. הנה כאן, כן, כבר טוב. תופס את הרגל. זהו, בשורה לא טובה מבחינתה של הפועל תל אביב, נראה אם זה משהו שגם... נמנע ממנו להמשיך. שאלה אם זה התכווצות או מתיחה, כי אם זה מתיחה אני לא רואה את דגני ממשיך. וולד גני בין ה-31. מעניין במצבו. אתם מוזמנים להיכנס לאתר ספורט 1.co.il ולבחור את השחקן המנצח של חודש ינואר. טריפל מיקס לערב ספורט מושלם רק בפיצת 1-750-60-70. גם במשחק בחול, סמארט אדווייס, יוס השקעות לנייד באפליקציית שוק ההון, בנק הפועלים. שלמות זה כשהשחקן המחליף מפקיע גול בנגיעה הראשונה. טורנדו, עכשיו הכל מושלם. אנחנו רוצים לשמוע מה מצבו של דגני או לנסות להבין. רענן ברנובסקי, אנחנו איתך. טוב, לפני שנעדכן על מצבו של דגני שכרגע קם על רגליו וככה מדדה לאט החוצה, ניר קלינגר לא לוקח סיכונים, מקפיץ את עידן כהן לעבר עמדת החימום. ולפי הדיבורים כאן על הספסל, אז עידן כהן, אם יהיה חילוף, ייכנס לעמדת המגן הימני, ויעד אבו עביד ילך לעמדת הבלם. כרגע מסמן הרופא של הקבוצה, חכו רגע עם החילוף, מטפלים בדגני, אם יהיו חדשות, אנחנו כמובן נעדכן. תודה רבה רענן. אז אולי יהיה פה שינוי, עידן כהן ייכנס, אבו עביד אולי ילך לאמצע. עדיין לא ברור מה מצבו של דגני, שוב זה גם, הבעיה היא שעוד המחצית לפנינו, ואתה בטח תספר שכשנחים אז זה לאו דווקא עושה טוב לרגל. לא, קודם כל אם היינו עכשיו בדקה 43-44, אז הייתי ממליץ, אתה יודע, לחכות את השתי דקות האלה לרדת לחדר הלבשה ולראות מה מצבו, אבל שוב פעם השאלה היא אם זה התכווצות או מתיחה, כי אם זה מתיחה, אסור לסכן את השחקן. דגני מנסה? במתיחה אתה בסיטואציה של שבוע, שבועיים אתה ממלוכה, בקרע אתה יכול גם להיות חודשיים בחוץ. הוא ארוך, לברו של יואב תומר, יואב תומר עכשיו ברגל שמאל, 1-1! רגע אחד דגני לא נמצא שם, ורגע אחד של חוסר מחשבה מצד רז שלמה, ורגע אחד של טעות, וברגע יש לנו 1-1. טעות גדולה קודם כל של רז שלמה, שפשוט לא... הרגש שלו בכדור הוא לא רגש נכון, והוא לא מחזיר את הכדור טוב ליאנקו, אבל אני יכול להגיד לך שיואב תומר עושה פה שער ענק, הוא מזהה את המיקום של יאנקו, שים לב קודם כל המסירה של רז שלמה, הוא מזהה את המיקום, הוא מזהה את המיקום של יאנקו, והוא לא מסתבך, הוא פשוט שולח כדור כמו שצריך לפינה החוקה, הנה יאנקו בא לקבל את הכדור ולכן הוא גם מחוץ לשער, ותומר מזהה את זה, פשוט מסובב את הכדור בצורה נהדרת, ליאנקו אין יותר מדי צ'אנס בגלל שהוא בא לקבל את הכדור ואז הוא בעצם לא באזור השער שלו, ויואב תומר עושה פה שער פשוט עם המון המון אינטליגנציה, אחד אחד נהדר מבחינת רעננה שעד עכשיו לא הייתה במשחק. אז טעות של רז שלמה, אבל יופי של ביצוע של יואב תומר, החלוץ הזה בין ה-21, שער שני שלו העונה בליגה, הוא כבש גם ב-1-1 נגד חדרה, פעם שביעית העונה שהוא פותח בהרכב, ואנחנו כאן
בתוצאה מפתיעה, ברגע שבו הפועל תל אביב נשארה בעשרה שחקנים, כשדגני יצא החוצה לראות מה מצבו, זה בוודאי לא תרם להגנה של הפועל תל אביב. רעננה ניצלה את זה היטב. ברשצקי, שלוש דקות לתוספת הזמן, אנחנו באחת אחת. רואים שם גם את גרופר, שאולי ייכנס. רענה ברלובסקי, אנחנו איתך, מה הוחלט? אז קראו לגרופר לבוא לעמדת החילופים, ואז שלחו אותו חזר על הספסל, ועכשיו דני גרופר מגיע, ועכשיו גם קוראים לעידן כהן. יש כאן סוג של חוסר סדר על הספסל של הפועל תל אביב. בשורה התחתונה, אורל דגני יורד על הספסל, לא יחזור לשחק. ודני גרופר עומד עכשיו על עמדת החילופים, כשגם עידן כהן במקביל מקבל הוראה להגיע לעמדת החילוף, ומיד אנחנו נבין אם גם הוא נכנס לשחק. זה מאוד יכול להיות שאייזן הוא זה שירד אחורה ושחק בעלם, כי זה מה שהוא עושה כרגע, ואז גרופר יהיה הקשר האחורי. אתה אמרת שלא יהיו פה דרמות, אז יש פה דרמות חילופים ושערים, ניסו אביטן עם הצרכות שם על הקווים, אז דני גרופר בין ה-20, ייכנס עכשיו במקומו של דגני שלא יכול להמשיך, זה כמובן מכה להפועל תל אביב, שאלה גם כמה זמן הוא ילץ להיעדר, אם בכלל. דני גרופר בין ה-20 ששחק בעונה שעברה, דני גרופר סליחה בין ה-20 כיבש בעונה שעברה, שיחק בפועל הפולה פעם שביעית שהוא נכנס כמחליף, וזו מכה, לאבד את דגני ככה לקראת סיום המחצית, ראינו גם כמה זה השפיע על השער שספגה, זו מכה להפועל תל אביב. כמו שזה נראה, גרופר הולך לעמדת המגן השמאלי, ומי שהופך דעת הבלם זה פירסמן. אכן, גרופר בצד שמאל, פירסמן באמצע יחד עם רס שלמה, פירסמן עכשיו בלם כמובן בצד שמאל, ואז הוא שולח את רס שלמה לבלם בעמדה הימנית. הוא ממשיך כמגן הימני, אז קלינגר נלץ לבצע שינויים. בדקה האחרונה לפני תוספת הזמן של המחצית הראשונה, אורל דגני מתוסכל גם מהשער שהקבוצה ספגה כשהוא היה בחוץ על הקווים, וגם מהמצב שלו, הרגיש מהר מאוד את הפציעה כשהוא ניסה להגיע לכדור מול אנסה, ובינתיים רעננה מקבלת חיים חדשים. אנסה כדור ארוך לבו של הרשיד של אריק ינקו, כאמור שער שלי בלבד שהוא ספק בארבעת המשחקים האחרונים, יותר נכון בחמשת המשחקים האחרונים. אין כאן עבירה, יואב תומר, כדור טוב לאמצע להרשיד, מנסה לעבור במקום למסור, בואטנג רגז משאיר לו, אבל האחד עוד לא הבין את השני. אנחנו עם דקה אחת תוספת זמן למחצית הראשונה, בשליטה של הפועל תל אביב, אבל עם סיומת של הפועל רעננה. שוקר, ראית מה עשה אבל קלינגר? כמה הוא חכם? הוא נתן לרז שלמה אחרי הטעות של עוצרת הקפטן, בדרך כלל אלטמן מקבל אם אני לא טועה עוצרת הקפטן, אחרי הטעות מה הוא בא ואמר? אני נותן, קח את הביטחון, לא קרה כלום, תראה מה מהלך אחד של מאמן יכול לעשות לשחקן שיכול להישבר, ומצד שני הוא בא ואומר לו בוא תניג את הקבוצה שלי למרות הטעות שלך. או שעלית פה על משהו מרשים מאוד, או שפשוט הוא היה הכי קרוב. לא, היית צריך להיות גרופר רץ אליו עם הסרט של הקפטן ונותן לו אותו במקום ללכת לאלטמן, שבדרך כלל אלטמן הוא הקפטן השני, אני לא טועה. רז שלמה בין ה-20 כרגע עם סרט הקפטן של הפועל תל אביב, זה בעיקר בגלל הטעות, אני בטוח. אנחנו מבקש מרענן לברר את זה, ואם עלית על זה, זה מה שנקרא פרסום ראשון. שתיות אחרונות של המחצית הראשונה שבאה אל קיצה, והכל עוד פתוח. הפועל תל אביב אחת, הפועל רעננה אחת. משחק שבשליטה כמעט מלאה של הפועל תל אביב. שער נפלא של ספירובסקי בדקה 29. דרמה עם הפציעה, ואז עוד שער יפהפה של יואב תומר. חיכינו, ציפינו, קיבלנו. אנחנו ממתינים לעוד משהו כזה במחצית השנייה גם. כן, אומנם הפועל שלטה בכל המשחק, אבל היא יורדת עם 1-1 בעיקר בגלל השינוי חישור מסלול שלה, אז היא יורדת לחדר הלבשה. צריכה לסדר את העניינים אחרי השינוי של הפציעה של דגני והטעות של רז שלמה. אז אנחנו באחת אחת. הרבה עניין קיבלנו כאן ב-45 הדקות הראשונות. אני
מחצית שנייה יוצאת הדרך. מחזור 19 בליגת הבורסה לניירות ערך. אחת, הפועל תל אביב עכשיו תוקפת ימינה. פול רעננה והפועל תל אביב לא שינויים, כמובן הפועל תל אביב ביצע שינוי אחד, שדני גרופר נכנס במקומו של אורד גני שנפצע. גרופר עבר לשחק בעמדת המגן השמאלי, פירסמן עבר לשחק באמצע. כן, וזה מערך שהפועל תל אביב לא רגע לשחק, אם מתחילת העונה משחקת עם שני הבלם, גם עם רז שלמה וגם עם דגני, זה פעם ראשונה שפירסמן בעצם עובר מעמדת המגן השמאלי לעמדת הבלם. הוא שיחק את זה שהם היו שלושה בלמים, לא שיש שני בלמים, ואם רננה רוצה עכשיו להפתיע, אז אלה הדקות להפתיע שהפועל תל אביב עדיין לא רגילה למערך הזה. וכמה מהמספרים שאנחנו מקבלים במחצית הראשונה, הפועל תל אביב ללא מסירת מפתח אחת, למרות כמעט 70% שהחזיקה בכדור, אף מסירת מפתח מדויקת אפילו לא אחת. רננה הצליחה כן אחת עם המסירה של הרשיד. הנה עכשיו זה אצל עמית כהן, יואב תומר באמצע, וזה בידיים של אריק ינקו. לירון שרון, מה היה במחצית המשחק אצל הפועל רעננה? ללא ספק ניסו אביטן הגיע למשחק הזה דרוך במיוחד, הוא מאוד לחוץ לצאת מכאן עם נקודות, מרגישים את זה גם על הקווים, וזה גם מה שהוא מעביר לשחקנים בחדר הלבשה, אומר להם אנחנו משחקים טוב ואנחנו יכולים להוציא הרבה יותר מהמשחק הזה. ארבעה לירון. שישה כדורים איבדה הפועל תל אביב בחצי המגרש שלה, כולל איבוד כדור שהוביל לשער, שלושה בלבד הפועל רעננה, אבל מבחינת הכמויות, זה קצת לא הוגן, כי הפועל תל אביב בערך פי שניים החזיקה בכדור, אפילו יותר מרעננה. אנסה. הנה רעננה יוצאת קדימה, זה עכשיו אצל עמית כהן. שוקר עושה את התנועה, שמאלה מקבל את הכדור בתוך הרחבה, עכשיו ארבעה שחקנים של רעננה. אבל הפועל תל אביב מרחיקה די בקלות, רק שזה מה שהיא עושה, רק מרחיקה. רודריגס. ראינו ממנו הרבה במחצית הראשונה. זה יוצא החוצה. שישה משבעת המשחקים האחרונים בליגה בין שתי הקבוצות הסתיימו בתיקו, כולל ה-2-2 בסיבוב הראשון. האם זה פשוט כתוב בכוכבים שכל מפגש בין הפועל תל אביב לרעננה הסתיים בתיקו? היו גם ארבע פעמים 0-0, אז לפחות אנחנו לא שם, לפחות הכוכבים עכשיו זוהרים עבורנו. מניר קלינגר רוצה כאן ניצחון, רוצה שלוש נקודות שיעלו את הפועל תל אביב לפחות באופן זמני למקום החמישי. בואטנג, אין שם עבירה, בואטינג סובל אבל מכאבים, עדיין שרו על הדשא. שוקר עכשיו עם החטיפה. ארשיד, גף ימין פתוח אצל רעננה. אנסה משחק עכשיו קצת יותר אחורה, יוג'ין אנסה. טוב לאמצע לברוש של אהב תומר, אבל הוא לא מצליח להשתלט על זה. בדקות הראשונות של המחצית השנייה קצת דומות לדקות הראשונות של המחצית הראשונה, שרעננה הגיע ליותר הזדמנויות. עמית כהן, שוקר עם הסיבוב עכשיו בתוך הרחבה לארשיד. זו הייתה ביתה? כן, ניסיון הפקעה של הרשיד. תראה, הפועל תל אביב דגני הוא השחקן אחד הדומיננטים של הקבוצה, וזה שהוא בחוץ זה כן מייצר זעזוע. לפועל תל אביב ייקח, אני מקווה שהוא להם כמה שפחות זמן, אבל ייקח להם כמה דקות כדי, אתה יודע, להתעשת, כדי למצוא את הנקודות הנכונות כדי להניע כדור, כדי
לחזור לשלוט במשחק כמו ששלטה בחצי הראשון. ושוב פעם עכשיו רק... ינקו נפגע, הוא היה שם לבד, אז זה אולי בביתה, במהלך הביתה הוא מחליט, שמה זה לא נראה טוב, זה לא נראה טוב בכלל. וצריך לזכור שג'רפי, ג'רפי לא נמצא בסגל. כן, עידו שרון. עידו שרון הוא למעשה השוער המחליף. אני יכול להגיד לך שעידו שרון הוא פוטנציאל להיות שוער בליגת העל, פוטנציאל גדול. שוער קבוצת הנוער של הפועל, אני יצא לי לראות אותו לא מעט פעמים השנה. יש על מי לסמוך אם ינקו ייפצע ולא ימשיך. ודרך אגב, שוב, אנחנו עוד לא יודעים אם הוא ייכנס, אנחנו מקווים בשביל הפועל תל אביב שהיא לא תאבד היום גם את אריק ינקו, זה שני ההוגנים הכי חשובים בתקופה האחרונה בהגנה של הפועל תל אביב, גם דגני, שנפצע, וגם ינקו עכשיו, אבל עידו שרון הוא אחיין של פיני שרון, הוא ממשפחת שרון המפורסמת עם שבר מראש העיר, משפחה צהובה. זהו, זה, אתה יודע, זה מאוד מפתיע שהוא פה. אני בטוח שגם פיני עכשיו רוצה את הצלחת הפועל. אבל בוא נראה את ינקו. כן, אם ניר קלינגר מאמן את הפועל תל אביב, אז כל צהוב יכול להיות זה בהפועל תל אביב כיום, אבל אריק ינקו לפני שבוע יצא לי לשדר משחק של ווסטהאם נגד שפילד יונייטד, וכמעט באותו מהלך, אתה יודע, של ביתת שוער פביאנסקי, השוער המאוד מאוד מוצלח של ווסטהאם, גם נפצע, נאלץ לצאת, זה כמובן פוגע מאוד בווסטהאם, אבל ינקו כרגע נראה כאחד שמתושש, אבל הוא סובל. אבל רנן ברנובסקי, אנחנו איתך כשברקע אנחנו רואים שוב את הביתה, אני רק ניר, אני אשאל אותך קודם, אתה יודע ביתות מאיפה הם החיבות, איפה נראה לך הוא נפגע? זה נראה כמו משהו בברך, זה לא נראה כמו איזה שריר. ברנובסקי, יש לך מידע יותר אמין משלנו? כרגע הרופא של הפועל תל אביב שואל את אריק ינקו אם הוא יכול להמשיך, ינקו מסמן לו שכן, הרופא ככה, אתה יודע, מציס לכיוון הספסל ומסמן לקלינגר שבינתיים אין חילוף, אבל אנחנו רואים שאומרים למאמן השוערים להכין את עידו שרון, להמשיך בחימום, לדאוג לכך שהוא יהיה מוכן לכל מקרה שיאנקו לא יוכל להמשיך. להערכתי, תוך מספר דקות אנחנו נראה כאן חילוף בכל זאת. זה לא הערב של הפועל תל אביב. זה לא הערב שלה. בטח לא בכל מה שקשור לענייני בריאות. זה לא הברך, זה האגן כמו שאני רואה מבחינת ינקו. אתה יודע, יש שחקנים אחרים שיכולים אולי טיפ-טיפה לצלוע או משהו כזה, אבל שוער, אתה רוצה שהוא יקפוץ? שוער חייב להיות 100%, כל שחקן צריך להיות 100%, אבל שוער לא יכול לשחק. הוא לא יכול להסתיר את זה, מה שנקרא. הוא צריך להיות מספיק אחראי כדי להגיד שהוא לא יכול להמשיך, ואם הוא יכול להמשיך, אז מבחינתו אין שום תירוץ. קלינגר שם זועק, מעניף את הידיים, אולי רוצה לקבל תשובות. השוער צריך לקחת אחריות על מצבו ולהיות מספיק, מה שנקרא, בוגר, להגיד אוקיי, אני לא יכול להמשיך. אבל אולי גם החלטה חשובה של ניר קלינגר, או שפשוט ידאגו שלא יבטאו לו בכלל, גם זה אפשרי. עולה, אולי הוא ייכנס לשער. מייקל עולה. חיכו לו כל כך הרבה בהפועל תל אביב, אתה אומר, הוא יכול לשחק בכל תפקיד. הוא התאמן על כל התפקידים בחצי שנה הזו. נזכיר שניסו אביטן הביא אותו, והוא למעשה נרשם, בנה עליו, תמיד ש... זה היה, לא אגיד איזה תירוץ, אבל זה היה אחת הסיבות הקבועות שחזרו על עצמם. אנחנו חסרים מחץ בחלק הקדמי, חסרים את מייקל עולה, ואחרי שהוא נרשם באיחור, בחודש ינואר. עכשיו תחשוב שהוא יפקיע את שער הניצחון נגד ניסו אביטן. אנסה. תהיה לנו כאן תוספת זמן כנראה ארוכה, היו כמה דקות של טיפול באריק ינקו. בינתיים ב-10 דקות הראשונות של המחצית השנייה, שליטה כמעט מוחלטת של רעננה. אייזן, אל בואטנג. שולח את הכדור ימינה דווקא, אל תוך סבך שחקני רעננה. צור עם ההרחקה. בואטנג. אלטמן.
כדור טוב ימינה לאבו עביד. דיברנו עליו שבחים בפתיחה, על ההצטרפות שלו החלק ההתקפי, לא ראינו אותו הרבה זמן מצטרף קדימה. ללכת הכדור הזה שמאלה ליואב תומר, עכשיו התחיל מקודם בימין, עכשיו הוא בצד שמאל יחד עם עמית כהן, כדור עדיין אצל עמית כהן. הפועל תל אביב מרחיקה, כדור ארוך שלו לבו של עמית כהן, אבל ארוך מדי. מדי פעם העיף מבט לעבר השער לארק ינקו, שהוא עדיין קצת סובל. רענן ברנובסקי, חילוף בהפועל תל אביב, אנחנו איתך. כן, פליפה רודריגז הוא זה שיפנה את מקומו לטובת מייקל אולה, רכש של ינואר אחד ורכש של ינואר אחר נכנס. מתבקש אולה לבוא אל הכדור, להחזיק אותו, רוצים בהפועל תל אביב שהקישור יצטרף לחלק הקדמי. וניר קלינגר כאן עצבני מאוד, בעיקר על איבודי הכדור של שחקני הקישור שלו. מאוד לא מרוצה מפתיחת המחצית של הפועל תל אביב עד עכשיו. תודה רבה רענן. אז עולה פתח במשחק הקודם בניצחון 2-1 על בני יהודה, הגיע להפועל תל אביב מווייטנאם, עכשיו שם שיחק בליגה, ממש גם לא מעט, אם הוא יעשה את זה גם כאן היום. חילוף שני של ניר קלינגר, כדור לאורך לברו של עולה. מי שבעצם עובר לאגף הוא אלטמן, גם משבצת של רודריגז, הוא אולי השחק את המשבצת של אלטמן כשחקן אגב, כאן ציר. אני חושב שלאלטמן הרבה יותר מתאים לשחק באגף או מתחת לחלוץ מאשר שחקן עם אגב לשער, ויכול להביא את עצמו, את הפוטנציאל שלו לידי ביטוי בצורה הרבה יותר טובה. בואטן עוד תיקול מוצלח שלו, בוטנג היה נפלא במחצית הראשונה בכל מה שקשור לתיקולים. שלושה תיקולים מוצלחים מתוך שלושה ניסיונות במחצית הראשונה, עכשיו גם במחצית השנייה, אבו עבד. זה הפעם כדור לא טוב. קלינגר, אנחנו בדקה 58, אני חושב שמבחינתו הוא סיים את החילופים שלו, כי הוא יצטרך לשמור חילוף אחד במקרה שירק ינקו לא יוכל להמשיך. כן, אני בטוח שהוא חושב על זה, אלא אם כן הוא מגיע לדקה 80-85 ואז אולי הוא יצטרך לחזק במות שחקן התקפה. אנסה, הנה הסתרפות של הקו השני של רעננה, הכדור הזה גם הולך ימינה, הכדור טוב של אנסה. נימני בא לתוך הרחבה, והנה אריק ינקו בפעולה הראשונה שלו למעשה מאז הפציעה, רוצה, תופס, רגוע ובטוח. תכף יהיה גם חילוף ברעננה כשאורדסה ייכנס, החילוף הראשון של פול רעננה. אלטמן לא יגיע לזה, זה מחוץ לזכותה של הפועל תל אביב. זה נלחם על הכדור, אבל זה יוצא החוצה ויש אל רעננה. יום שלישי אנחנו עם הגביע האיטלקי, נאפולי המתרסקת לה מול לאציו, הפורחת לה.
ביום 39:40 מספורט 3, וכאן אנחנו עם חילוף, לירון שרון, אנחנו איתך. כן, אז אור דסה יהיה זה שייכנס כעת במקומו של קארם הרשי. צריך להגיד לגביו, אפילו שמדובר באחת מעסקות הרכישה הכי גדולות שעשתה רעננה, אביטן מקפיד לגוון בין השחקנים לעשות רוטציה ולהעביר, שאין כוכבים אצלו בסגל, וכעת דסה ינסה להוכיח לו שיש על מי לסמוך. אור דסה, מלך השערים של הקבוצה העונה עם שלושה כיבושים. אנחנו רבע שעה מהפתיחה, היו כמה דקות טיפול באריק ינקו, אבל עדיין אנחנו רבע שעה ללא אף מצב. היו כמה כדורים שהגיעו מרחוק של השוערים, אבל ללא אף מצב של שתי הקבוצות. גם אפשר להגיד שקבוצה שולטת, כי שתי הקבוצות לא כמו בחצי הראשון, הפועל תל אביב בחצי הראשון די שלטה במשחק, די החזיקה בכדור. כאן המצב די שווה, לפחות מתחילת המחצית השנייה. עולה. היא כמעט ראשונה שלו בכדור לנגרי הזה בין ה-23, אבל לפוגע בו אחרון ויהיה כדור של רעננה, כשבינתיים עוד שחקן של הפועל תל אביב שרו על הדשא. הפעם זהו ברשצקי. איזושהי רכיבה קלה של עמית כהן, אבל כולם בסדר. שוקר. רוב ההתקפות של רעננה במחצית השנייה מצד שמאל עם עמית כהן שמצטרף קדימה. עכשיו זהו אנסה עם מעקב לעמית כהן, אבל שם זה נעצר. ספירובסקי קדימה לעברו של אלטמן, לא מספיק מעורב במחצית השנייה, גם מאבד את הכדור הזה. הרבה יותר מדי בודי כדור להפועל תל אביב במשחק היום. בואטנג, עוד איבוד כדור של הפועל תל אביב, מאוד לא מרוכזת היום, אבל בואטנג מספיק חזק כדי להשיג בחזרה את הכדור. גם בתקופה הרעה של הפועל תל אביב הוא היה מנקודות האור הבודדות של הקבוצה, בטח בכל מה שקשור לרכש בקיץ האחרון. שחקני הפועל צריכים לוותר על הבענת הכדור, על המסירה לשוער. כל מסירה כזאת, הנה, הוא שוב סובל, וכל נגיעה בכדור ברגל מקעה את הכאבים עוד יותר. עידו שרון שם בין ה-17, שוב זה שוער שלישי, אפילו בואכה רביעי, ויאמי גניש מאמן השוערים בא, והנה הולך להיות כאן החילוף השלישי. מרענן ברנובסקי, אנחנו איתך. כן, אז על הספסל של הפועל תל אביב קיבלו החלטה בשביל ינקו, למרות שקלינגר צעק לו פעמיים אתה יכול להמשיך, וינקו סימן לו שכן. אנחנו רואים, הוא מחזיק את המפסעה, והוא גם עכשיו אומר לו אני לא רוצה להתחלף, תשאיר אותי. אבל עידו שרון כבר נקרא אל הספסל, עושה הכנות אחרונות, וככל הנראה זה יהיה החילוף השלישי של ניר קלינגר, כי גם מאמן השוערים עמי גניש מסמן לקלינגר שהמפסעה של ינקו גמורה. המפסעה, גילינו מה הבעיה. הפועל תל אביב בדרך לערוך את החילוף השלישי שלה, שני כפוי בגלל פציעה. איך היא מתמודדת עם זה? שני העוגנים המרכזיים שלה בהגנה, בינתיים כדור קרן עכשיו לזכותה של הפועל תל אביב מצד ימין. ינקו, הוא לא רצה לצאת, אבל נדמה לי שניר קלינגר משמש כאן כמבוגר האחראי. ברשצקי, הכדור עולה, הספצור לא יוצא. למי זה יגיע? אחורה, אחורה. עד לפירסמן. ברשצקי. עכשיו עוד פציעה, פעם של פועל רעננה, אבל ברשצקי בתוך הרחבה, ספירובסקי מגביע את זה. הנה הנגיחה לקורה! עוד ניסיון, 2-1! אלטמן הקטן, הגדול של הפועל תל אביב! והיתרון חוזר להיות אדום, הערב הזה חוזר להיות אדום, ובכל פעם שמישהו נפצע כאן הערב, שער נכבש באחד מהצדדים. צריכים הרבה פציעות, אבל כן, הרבה מזל לאדמן שהכדור חוזר אליו, אבל התקפה נדרת של הפועל תל אביב. זה מתחיל
מברשבסקי שמנצל שם פציעה באגף ימין, מוצא נכון את ספירובסקי, וספירובסקי בטאץ' נהדר מצליח להגביע. מי שיוצר את הכדור לקורה זה אסף צור, ואז הרבה הרבה מזל לאלטמן, הכדור חוזר אליו, ומי שם, שמע, אני מכיר הרבה שחקנים שבסיטואציה כזאת גם בועטים לשמיים מעל השאר, אבל אלטמן מותח את האצבעות גם כאן, בועט חזק על הרצפה, מנצל את הרטיבות של הדשא, ועושה 2-1 עבור הפועל תל אביב. ההצלה של אסף צור לנגיחה של אבו עבד, ואז אלטמן על הריבאונד, מספיק חזק אסף צור, לא מספיק לחזור, ואיזה יתרון מורלי, שבינתיים דרך אגב הצד השני, עכשיו בשידור חי, מה שנקרא אריק ינקו, שוכב על הדשא, לא יכול להמשיך, תכף יהיה כאן את החילוף השלישי, כשאנחנו בדקה ה-66, וגם פועל תל אביב מושכת את החילוף הזה הרבה זמן, ועומד להיכנס עידו שרון, בן 17, שוער מחלקת הנוער, יופי של קבוצת נוער יש להפועל תל אביב בשנה הזו, אושר דוד למשל, גם שי אייזן, ועכשיו אריק ינקו לא יוכל להמשיך. אריק ינקו בתקופה נהדרת קיבל, כשג'רפי היה בחוץ קיבל הזדמנות, שמר 3 פעמים רצוף על שער נקי, המשיך להיות עוגן מרכזי מאוד בהגנה של הפועל תל אביב, והיום כשג'רפי שוב פצוע אחרי שני משחקים שהוא היה לספסל, השוער השלישי או שוער קבוצת הנוער עידו שרון בן 17, כן, ממשפחה מיוחסת בצהוב, משפחת שרון התל אביבית. שוב פעם, עידו שרון, שוער שיצא לי לראות אותו לא מעט פעמים במשחקי הנוער של הפועל תל אביב השנה. מדובר פה בשוער עם פוטנציאל אדיר להיות שוער לגיטימי בליגת העל. ואני כן חושב שקלינגר יודע שיש על מי לסמוך, וגם השחקנים של הפועל צריכים לתת לו את הביטחון. עכשיו השאלה הגדולה, מי האיש שיסתכן וייסע לזרועו את סרט הקפטן, שובר היום כמו כללה. בינתיים לראות שרון, אנחנו עם החילוף של הפועל רעננה. כן, ניסו אביטן החליט להגיב מיידית לשער של הפועל בחילוף התקפי. שון קליקמן מפנקת את מקומו לטובה של קייס גנם, שלמעשה אביטן העדיף שלא להשתמש בו הערב בעקבות מתיחה במפסע שסבל ממנה, אבל אין ברירה. אז קייס גנם נכנס. שוב, אורל גני לבש את סרט הקפטן, נפסע. אריק ינקו לבש את סרט הקפטן, נפצע. עכשיו אני מחפש על מי הסרט, הנה, על עומרי אלטמן, שמישהו ינקוש על עץ, או שיזהר, או אני לא יודע מה. אבל אתה יודע, נראה לי החליפו. קודם זה היה סרט קפטן אדום. פשוט החליפו את הסרט, הבינו את הקללה. הבנתי. אבל תראה, הפועל תל אביב... עוד שאין דבר כזה נע. הפועל תל אביב צריכה עכשיו לחשוב איך היא מפקיעה את השלישי, ולא הולכת אחורה ומסתגרת. אלטמן. לאמצע. פועל תל אביב עם הכניסה של עידו שרון, הקבוצה הראשונה בליגת העל, בליגת הבורסה לניירות ערך, שמשתפת 3 שוערים שונים. ועומרי אלטמן עם השער שלו מעורב ישירות ב4 מ5 השערים האחרונים של הפועל תל אביב. 2 שערים, 2 בישולים. אבו עבד מסיק כאן עוד קרן להפועל תל אביב, שהתעוררה בזכות השער הזה, פתיחה נוראית למחצית השנייה. אבל מה זה משנה לה כרגע? קרן עכשיו מצד ימין, הכדור עולה, אסף צור יוצא, מאגרף את זה, מגיע עד לשי אייזן, הזכיר הפועל תל אביב בלי, ללא אף חילוף ב-21 הדקות שנותרו, לא כולל תוספת זמן, רעננה ביצע 2 חילופים כשאור דסה נכנס וגם קייס גנם. מאוד מעניין לראות את עידו שרון בן ה-17 בין הקורות של הפועל תל אביב, בינתיים יש כאן עבירה על סניר שוקר. עידו שרון, שוער נבחרת נוער ב', שחק אתמול 90 דקות מול ביתר ירושלים בבית וגן בליגת הנוער, היה נהדר. כשהיה בגיל נערים הוא כבר שחק בקבוצת הנוער של הפועל תל אביב,
ויודעי דבר, גם אתה אמרת את זה מקודם, הולך להיות שוער בליגת העל שלך. יש לו משחק רגל נהדר, שוער שלא נלחץ, יודע לצאת לכדורי גובה, לא תקוע על קו השער, יש לו את כל הנתונים להצליח, ואפשר, אתה יודע, המשחק ראשון שלו בבוגרים, שיהיה לו בהצלחה. גם בסיבוב הראשון הפועל תל אביב הובילה 2-1, אבל אז ארשיד ישבה ל-2-2. אז כמו שאמרת, הפועל תל אביב צריכה את השלישי. כדור ארוך לתוך הרחבה, שי אייזן. משתלט יפה על הכדור, עכשיו אליעד אבו עבד. לאמצע, מי מגיע? אף שחקן באדום, אבל כל כדור כרגע הולך לכל שחקן באדום על המגרש. ואבו עבד עם עוד קרן לזכותה של הפועל תל אביב. שוקר נראה קצת צולע, קצת כואב כרגע. ניסו אביטל מנסה להעיר את השחקנים. עוד קרן עכשיו להפועל מצד ימין. זה אצל ברשצקי. השער הקודם לא הגיע מה שנקרא ישירות מהקרן, אבל זה נולד תוך כדי המצב הנייח, תוך כדי הקרן. הנה עכשיו שוב מימין, שוב הרגל השמאלית של ברשצקי, המון שחקנים של הפועל תל אביב שם. אסף צור לא יוצא, הנה הזדמנות! והביתה של עולה נעדפת. הכדור יוצא החוצה. פעם אחת בלבד העונה בכל המסגרות כבשה הפועל תל אביב יותר משני שערים. זה היה שבוע שעבר בניצחון בגביע 3-0 על בני סכנין. בליגה עדיין לא עשתה את זה, אבל זו הפועל תל אביב חדשה. בינתיים זו עבירה רצינית של קייס גנם על ספירובסקי, וזה כרטיס צהוב. מאחור, שירות לרגל, גם עם רגל ימין, גם עם רגל שמאל, פוגע עם שתי הרגליים בשתי הרגליים השונות. מנסה עם רגל שמאל להגיע כן לכדור. לא, פגיעה אגרסיבית ומיותרת שיכולה גם להוציא שחקן החוצה. הייתה עבירה, הייתה עבירה דומה אתמול במשחק של מכבי תל אביב נגד חדרה. תכף נדבר על זה. ספירובסקי על הדשא. אתם מוזמנים להיכנס לאתר sport1.co.il ולבחור את שחקן המחזור. מי מנצח? אלקטרה מנצח. מזמינים וצוברים מקוינס בכל משלוח. רוצים פנסיה כמו שלי? בואו לפגישה עם היועצים הפנסיונים של בנק הפועלים. שוקר יוצא, חילוף שלישי בהפועל רעננה, גם היא ביצעה את כל החילופים שלה. שנכנס זה הוא רועי לוי. אנחנו עם הכדור החופשי של הפועל תל אביב. ניסו אביטן כמאמן בעונה שעברה לא הפסיד להפועל תל אביב, כמאמן חדרה. בינתיים עוד שחקן של הפועל תל אביב שרו על הדשא. ברשצקי, אם אינני טועה, קיבל כדור שם ישירות לחזה. הוא חזק מעמית כהן, פגע ביד ואז בחזה. תומר מגיע ראשון, ויש לנו כאן קרן לזכותה של רעננה. מבחן ראשון לעידו שרון בקריירה שלו.
כדור הקרן הזה של הפועל רעננה. קרן שלישית, ראשונה במחצית השנייה. דסה עם הכדור, הנה הנגיחה, ושתיים שתיים! שתיים שתיים, זה שוב קורה להפועל תל אביב, וזהו יוג'ין אנסה. וכך מנצלים קרנות, עוד שחקן של הפועל תל אביב שרוע על הדשא. איזה משחק דרמטי! כן, ושני שחקנים פשוט שלא נשמרים, גם בנגיחה הראשונה וגם אנסה שפשוט חומק מהשמירה. אין ספק שלשוער אין פה אשמה. יש כאן מרפק בנגיחה הראשונה. אם יש פה עבירה של עידו לוי, אנחנו נצטרך לראות את זה שוב תכף. אם יש פה עבירה, עבר יכול לפסול את השער כמובן, גם בנגיחה. לא נראה שעידו לוי הוא זה שמבצע את העבירה, מי שבישל את השער. כן, נימני הוא זה שבעצם נותן עם המרפק. כן, יש פה מרפק של נימני לספירובסקי. אבל מי שאמור לשמור על אנסה הוא בעצם זה שהשם בשער. אנסה פשוט חומק שם מהמגן שלו, אנחנו לא ראינו בדיוק מי שומר עליו. בדרך כלל שיש שתי נגיעות בתוך הרחבה בכדור נייח, אז זה גם מסתיים בשער, ורעננה עושה את זה בצורה נהדרת. מעניין אם עבר התערב. אם השער הזה יאושר באופן סופי, זה יהיה השער השלישי של הפועל רעננה מקרן העונה. שוב, אם יש עבירה במהלך השער, גם אם זה לא של אחד השחקנים המעורבים, זה אמור להיות פסול. השאלה כמובן אם זה מרפק, אם זה מרפק מכוון, אם זה רק בעלייה, הפגיעה הזו של הדימני בספירובסקי. והנה ליבה בודק עכשיו, מקשיב, נזכיר, אורל גרינפל נמצא על עבר. שוב, הם בודקים מה שאנחנו ראינו מקודם, האם יש כאן עבירה, האם זה נחשב לעבירה. שמע, אני חושב שיש פה תנועה של המרפק לכיוון הפנים, שים לב. אני לא יודע אם ספירובסקי היה מגיע לכדור, אבל אני כן חושב שיש פה הנה עבירה. הנה ההחלטה. הולך לבר. אז עידן ליבה הולך לראות במוניטור האם השער הזה צריך להיות מושר. ניסו אביטן זוכר היטב, ניסו אביטן עכשיו עצבני מאוד, הוא זוכר היטב מה קרה במשחק הקודם בין שתי הקבוצות, כשהוא היה בצד השני, הוא זוכר היטב כמה עבר עשה רעש וצלצולים, וכמה זה עשה בעיות ועצבים של הפועל תל אביב, ושל רעננה במיוחד בצד ההוא. ושוב, יש כאן שליחה די ברורה, די ברורה, של המרפק. לדעתנו, כאן למעלה, זה צריך להיות פסול. השער הזה צריך להיות פסול, כי יש כאן עבירה עוד לפני שהכדור מגיע לידו לוי שבישל את השער. שוב פעם, ואני לא בטוח אם ספירובסקי היה נוגע בכדור, אבל עדיין זה לא אומר שלא הייתה כאן עבירה. יש פה שליחה של המרפק לתוך הפנים של ספירובסקי, והשער הזה לדעתי אמור להיפסל. הנה ההחלטה. אין שער! אין שער! עבר תפקידו להוציא צדק, אז נכון, הצדק לפעמים כואב, בוודאי עכשיו לניסו אביטן. אדום, אדום. ויש כאן עכשיו אדום, יש כאן שני. אדום בגלל... וואו. צהוב שני, בגלל... בגלל המרפק. בגלל... לא, בעיקרון לא מקבלים צהוב על הדבר, בבר, לא מתקנים צהוב, אבל נימני יוצא. אוקיי, תראו מה קורה כאן. הפועל תל אביב מול 10 שחקנים של רעננה, השער הזה מבוטל 2-1. עדי נימני מורחק. עוד אחד עם סרט קפטן. שני אנשים עם סרט קפטן נפצעו היום, עוד אחד עם סרט קפטן בצד השני מורחק. צריך לשים את הקפטן בצד. אוקיי, אז מה שקרה כאן, ליבה מוציא לו את הצהוב, למה? כנראה על הדיבורים, כי אנחנו דיברנו על זה מקודם, כשיש תלונות על עבר, דיברת על כך שלא צריך להתלונן כי יש עבר, על פי התקנון, על פי החוקה, כשיש טענות, תלונות על עבר, ותכף נבדוק אם זה באמת היה... שאלה אם זה על הדיבורים או על המרפק, כי על המרפק אסור לו להוציא את הכרטיס צהוב. בעיקרון לא, זה העניין, וראו זה שהוא מחכה שנייה, אנחנו מנברר את זה סופית, אבל לשחקן אסור להתלונן על החלטת עבר, כי זו החלטה סופית שבדקו אותה צוות שיפוט עם 3 שופטים שנמצאים בצוות עבר, 2 שופטים, סליחה. החלטה האמיתה של לייבה. איזו דקה גורלית, איזו דקה גורלית לניסו אביטן ולהפועל רעננה. כן, החלטה מאוד אמיצה של לייבה שמשנה פה מומנטום מבחינת רעננה.
אני חושב שההחלטה היא החלטה נבונה והחלטה נכונה. השאלה הגדולה היא על הכרטיס האדום, אם זה בגלל דיבורים או בגלל המרפק. אם זה בגלל המרפק, אני חושב שיש פה שגיאה, אסור לעבר להתערב, ואם זה בגלל הדיבורים, אז לא, אין ספק שהוא צריך לחלוט. אני בטוח ב-99.9%, אנחנו תכף מבררים את הסוגיה, ור לא יכול לתת צהוב. ור, דבר היחיד נכון. שהוא יכול לתת זה אדום, או לשנות אדום לצהוב. ראו את ליבה גם ממתין כמה שניות לראות בדיוק מה נימני אומר לו. סליחה, שוקר כמובן... עדינים, סליחה, מה הוא אומר לו, ונימני מורחק, והנה עכשיו ההתקפה של הפועל תל אביב, בועטנג בועט, והכדור הזה נעדף לקרן. אז שלושה אנשים, כן, האם אתם מסכימים עם השופט, כן או לא? תחליטו בעצמכם. השופט לא ראה את המהלך? הוא כנראה לא יודע כמה פשוט לקנות משקפיים. iOptics, COIL. טוב, אנחנו נברר את הסוגיה, בינתיים כדור הקרן מצד שמאל, ו3-1! זה הערב של הפועל תל אביב, ספירובסקי עם אלטמן! חגיגה משולשת, חגיגה דרמטית, אם פוסלים לך בצד אחד, לך תכבוש בצד השני, 3-1 להפועל תל אביב על רעננה, וניסו אביטן כועס, ויש לו על מה? על הקבוצה שלו בעיקר. ניסו אביטן יש על מה לכעוס, אבל כשהוא יראה את הוואר והוא יראה את ההילוכים החוזרים, הוא יבין שלייבה לא הייתה לו ברירה, הוא היה צריך לפסול את השער, אבל מבחינת הפועל תל אביב, ספירובסקי בתנועה נהדרת מהקורה, יוצא החוצה, ברגע שהוא בורח ללוי, אז הוא נשאר גם לבד, ואז הוא מחליק בעצם את הכדור. הפעם לתוך השער, שוב פעם גם כאן הוא משתמש ברטיבות של הדשא כדי לקבל, שהכדור יקבל תאוצה, עמידה לא נכונה של צור, ו3-1 נהדר, שבעצם אני מאמין שגומר את המשחק עבור העננה ועבור הפועל תל אביב. ותראו את האוהדים שהפכו לבעלים וקופצים ביציע. הם במקרה בעלים, אבל הם קודם כל אוהדים. הם קודם כל אוהדים, לפני שהם בעלים, ובימים אחרים הם היו יושבים ביציע ממול. שמע, מה שהם עברו בשנה האחרונה, אפשר גם, אתה יודע, להעריך את הקפיצה שלהם ולהעריך את הדרך שלהם לשמוח בצורה אחרת מבעלים אחרים בניצחונות. הם חלמו שהקבוצה תשחק טוב, הם חלמו לראות ניצחונות, ומבחינתי זו תמונה נורמלית. תכף נדבר על הפועל תל אביב ומה שירושמת היום, אבל רק נעשה סדר ובדקנו את העניין הזה. עדי נימני הורחק בגלל הצהוב השני שהוא קיבל על העבירה שהוא ביצע. למה? במקרה של גול שפוסלים ורואים שלמעשה יש עבירה שעצרה את השער, אז אומרים, רגע, העבירה הזו היא רגילה, היא מחייבת אדום, היא חייבת צהוב, ואז המהלך למעשה חוזר אחורה. עדי נימני קיבל בגלל המרפק הזה צהוב שני והוא הורחק מהמשחק. הכל כמובן על פי התקנות, לא ימצאו פה שום דבר, וניסו אביטן צריך להבין כשהוא יראה את הצילומים שהאדום הזה בסופו של דבר היה מוצדק. בוא נשתוק, בוא ניתן לקהל של הפועל תל אביב לדבר. שלוש אחת להפועל תל אביב, זו פעם ראשונה עונה שהפועל תל אביב כובשת בליגה יותר משני שערים. זה הולך להיות הניצחון הרביעי שלה ברציפות בליגה, חמישי בכל המסגרות. הפעם האחרונה שבה היא ניצחה ארבעה משחקים ברציפות בליגה היה בינואר-פברואר 2014. ספירובסקי עם שער שני היום, כל שלושת השערים שלו הוא כבש באצטדיון בנתניה. אלטמן עם הבישול, מעורב בחמישה מששת המשחקים האחרונים, סליחה, מששת השערים האחרונים של הפועל תל אביב, וזה הסטטיסטיקה החשובה של הפועל הערב. אם יש משהו שמאוד מאוד בולט לעין, זה שבדרך כלל כשהשוער השלישי שלך נכנס, שוער שהוא בנוער, שוער ללא ניסיון, אז הקבוצה שהיא מובילה 2-1 הולכת אחורה, מנסה, אתה יודע, לשמור על סיטואציה שלא יבטאו לשוער לשער. הפועל תל אביב, למרות ששוער ללא ניסיון עומד בשער, ממשיכה ללחוץ, ממשיכה לשלוט במשחק, ממשיכה לנסות ולהפקיע את השער השלישי. והנה היא רוצה גם את הרביעי, זו הפועל תל אביב אחרת, היא דורסת, עולה, יכול לעשות כאן את הרביעי! ונראה שהוא נפגע, רק זה חסר להפועל תל אביב, עוד שחקן שנפגע. אני נראה כאילו בועט בדשא. השאלה אם הייתה כאן עבירה. עולה, עובר שם,
את עידו לוי, בועט? לא. לא. אף שם דשא. כן. בעט קצת בכדור, קצת בדשא, וזה כואב. ניר קלינגר, בדרך למקום החמישי בליגה, לפחות באופן זמני, עם הניצחון כאן. ואריק ינקו, שמתוסכל מכך שהוא נפצע בתקופה הנהדרת שלו, אתה יודע, אתה שוער שני, אתה, כמה הזדמנויות יכולות להיות לך בעונה לתפוס את החולצה הראשונה, והוא עשה את זה, והוא תפס ליואב ג'רפי, אבל עכשיו הוא פצוע, בשאלה גם מתי הוא יוכל לחזור. שאלה לכמה זמן הוא יפצוע, כן. כי זה נראה כמו פציעה לא פשוטה. כן, הבנו שזה במפסע, זה בטח שריר, זה יכול להיות רציני. חגיגה נהדרת של אוהדי הפועל תל אביב, למעלה ביציע, במשחק הבית שלהם בנתניה. אנחנו 4 דקות לתוספת הזמן, 3-1 להפועל תל אביב, שני שערים של ספירובסקי, עוד שער אחד של אלטמן. אני מבין את האנשים שאומרים, רגע, היה 2-2 והייתה דרמה ולמה עבר מתערב, עבר בסופו של דבר עשה צדק עם מה שקרה. קייס גנם, לאמצע, הפועל תל אביב מרחיקה, הוא עשה צדק גם עם שער שנפסל וגם עם הצהוב השני שנשלף. זו החוקה, אלה החוקים, זו התקנון. אתם מוזמנים להיכנס לאתר sport1.co.il ולבחור את שחקן המחזור שלכם. טריפל מיקס, לערב ספורט מושלם, רק בפיצת 1-750-60-70. עכשיו בביטוח ישיר, עד 45% הנחה בביטוח מקיף לרכב. המוקד לכל עובד, כוכבית 2383, ההסתדרות, הבית של העובדים בישראל. אז שפשפו עיניים, ועוד שחקן של הפועל תל אביב נפצע, לא בגלל זה תשפשפו את העיניים, רז שלמה, אין כבר מי להחליף, אז שאלה אם הוא יכול להמשיך או לא, אבל נדמה שתפס לו גם לא השריר, יש בעיה בשריר הערך האחורי. והנה תראו, הפועל תל אביב עולה למקום החמישי, לפחות באופן זמני, הפועל חיפה שנמצאת קצת מתחת עוד לא שחקה, ותראה את הליגה הזו. יש לנו למעשה 5 מועדונים גדולים בכדורגל הישראלי, בוודאי מאז שהפועל באר שבע הצטרפה למועדון הזה, וכל 5 המועדונים למעלה, מכבי תל אביב, מכבי חיפה, בית"ר ירושלים, הפועל באר שבע, הפועל תל אביב. מעניין. יופי של ליגה, ואם זה יהיה הפלייאוף העליון, אז יופי של פלייאוף העליון הולך להיות לנו, אבל הדרך עוד ארוכה. יש לנו שתי קבוצות שבאמת רצות לאליפות, ועוד 3 או אפילו 4 קבוצות שרצות למקום באירופה. יופי של ליגה. עוד פגיעה ועוד שחקן שסרו על הדשת. שמע, לא אספתי, אבל אני חושב שיכולות להיות פה 9 דקות של תוספת זמן עם כל הפציעות והשכיבות על הדשא. ממש ראש בראש, אבל עידו לוי מתרושש. דיברנו על פועל תל אביב, רעננה תישאר במקום האחרון גם בתום המחזור הזה. ניסו אביטן מחייך עדיין חיוך מר. בשבת, הפועל תל אביב, משחק שעד לפני חודש היינו אומרים שזה משחק קריטי עבורה בתחתית, אבל עכשיו פוגשת את הפועל כפר סבא, שעבורה זה משחק קריטי בתחתית, ומי היה מאמין שיום יבוא וניר קלינגר יגרום לכל כך הרבה אוהדים אדומים ביציע לשיר כך. עוד מעט התחילו לשיר לו גם שירים, בשבחו הפעם. האמת שמגיע לו, עשה שינוי מדהים, הוא ומשה סיני עשו שינוי... שאתה יודע, אף אחד לא האמין שזה אפשרי בסגל הנוכחי של הפועל, כי הסגל הנוכחי של הפועל... רק רודריגס למעשה הגיע ועולה, שעכשיו אנחנו רואים אותו עם הכדור, את המשחק השני שלו בלבד, עולה, רוצה לכבוש כאן, בועט! הוא מפספס את המסגרת, יוצא החוצה,
יש שם נגיעה וזו קרן. הסגל הנוכחי של הפועל היה סגל אנמי, שבאמת, באמת, עד שקלינגר וסינה הגיעו, היה נראה רע. פתאום אתה רואה שחקנים שמשחקים עם ביטחון, הרבה הצטרפות לתוך הרחבה, שחקנים שמניעים את הכדור, שולטים במשחק. עוד שחקן של הדשא, הפעם זה ברשצקי. מה יהיה? שתי קרנות קודמות, הפועל תל אביב כבשה הערב. שש דקות תוספת זמן, זה מה שיש לנו כאן, חמש דקות וחצי. המשך הפועל תל אביב כאמור מול הפועל כפר סבא, זה בשבת בשעה 3, לאחר מכן הפועל חיפה בבית, מכבי חיפה בחוץ, בצד השני אצל ניסו אביטן, הקרב יימשך כנראה עד לתום העונה, נגד הירידה הפועל רעננה תהיה מול הפועל חיפה בחוץ, לאחר מכן קריית שמונה בבית, ואז מכבי תל אביב בחוץ. הפועל תל אביב שכבשה כל העונה 14 שערים, הכמות השנייה הכי נמוכה, פתאום כובשת 3 שערים, הכמות הכי גבוהה של העונה, עושה את זה גם 3 שערים מעשרה ניסיונות, זה אחוזים הכי טובים שלה. אז היה לנו כאן הכל במשחק הזה, היו לנו שערים יפים, היו לנו טעויות, היו פציעות, היו דרמות, היו לנו שערים שנכבשו ונפסלו, היה לנו אדום, היה לנו סיפור פיקנטי בין מאמן לשעבר ומאמן נוכחי. מה לא קיבלנו כאן, ניר? אני מבחינתי קיבלתי כל מה שאני, כל מה שאני רוצה מבחינת כדורגל, כדורגל טוב, כדורגל אטרקטיבי, סיפור פיקנטי כמו שאתה אומר, קצב, 4 שערים, פסילה של שער, שימוש בבר, כל מה שאפשר, אתה יודע, כדי ליהנות ממשחק. שוער חדש שמצטרף לליגת העל בגיל מאוד צעיר. שבינתיים לא ספג, לפחות לא באופן רשמי. כדור חופשי עכשיו בזכותה של רעננה. עידו שרון בעוד מבחן. אורדסה עם הכדור החופשי, אולי כאן יהיה שער שייתן לרעננה עוד סיכוי. הנה הנגיחה! שאלה מעל המסגרת, כדור טוב של דסה. גנם אם אני גיחה שהולכת החוצה של רעננה מצד שמאל, כדור הזה עולה, והנה עידו שרון לראשונה הערב תופס את הכדור בידיו, והנה גם דחיפות, הנה זה מה שלא קיבלנו, למשל לא קיבלנו קצת אקשן. אז שלמה שם עם קייס גנם, אחד דוחף את השני, זכרתי שהיה משהו אחד שלא קיבלנו. קרב היפקוד אתה אומר, אבל זה אנחנו לא רוצים בכדורגל שלנו, ואני מעדיף שזה יהיה רחוק מאיתנו. צהוב לעברו של רב שלמה, בואו נראה שוב מה קרה, ורב שלמה מטפס לו על קייס גנם, ואז רב שלמה מנסה לעלות, בסדר, מאחורינו, כרגע. מזלו של רב שלמה, כי זה יכול להיגמר גם הרבה יותר גרוע.
אם אתם שומעים את זה עכשיו, אבל מדי הפועל תל אביב שרים לניסו תתפטר. הוא כבר לא בקבוצה שלהם, כן? אבל ככה שולחים לו הקיצה קטנה. גם זה מיותר. אנחנו בדקה האחרונה שתוספת הזמן, ימים לא פשוטים, עונה לא פשוטה, ניסו אביטן, שהיה בעונה שעברה מועמד לתואר מאמן העונה, עם ההצלחה הנהדרת של הפועל חדרה, אבל עכשיו, אחרי שפוטר מהפועל תל אביב, הוא בצרות עם הפועל רעננה, יש לו עוד הרבה זמן לתקן, יש לו את היכולת לתקן. יש לו את הכל כדי לתקן. יש לו גם סגל כדי לתקן. השאלה, אתה יודע, כמה הוא יהיה קרוח וכמה הוא יתמודד עם האמת. כי אני אומר לך, אני ראיתי את ניק לינגר ב-4-0 נגד מכבי נתניה, בא מול המצלמה ואומר את האמת בפנים, ובסופו של דבר מוציא את הקבוצה שלו לדרך חדשה. ניסו אביטן צריך, אתה יודע, להבין את הבעיות שיש לו בקבוצה, כי בסך הכל הוא הצליח בעונה הקודמת בחדרה, ובסך הכל, כמו שאמרת, הוא היה מהמועמדים להיות מאמן השנה, ככה שבסופו של דבר לניסו אביטן יש את כל... עוד כדור אחד ארוך, השניות חולפות, אוטוטו, תשמע השריקה. וזהו! מהיום קראו לה הפועל ניר קלינגר, תל אביב. מנצחת הערב, 3-1 את הפועל רעננה, ניצחון רביעי ברציפות בליגה, 50 ברציפות בכל המסגרות. הפועל תל אביב בחלק העליון של הטבלה, החלק שבו קבוצה כמו הפועל תל אביב צריכה להיות קבוצה עם חיים חדשים. כן, הפועל תל אביב חוזרת להיות מועדון לגיטימי בליגת העל, קבוצה שקבוצות יריבות יתחילו לפחד ממנה. יש כאן קבוצה שמוכיחה, עוד פעם, באמת, יש פה שאלה גדולה איך דגני יחזור ואיך ינקו יחזור, אבל בסופו של דבר יש כאן קבוצה מגובשת, קבוצה שכבר מאמינה בעצמה, קבוצה שלא מפסיקה לחשוב איך מפקיעים עוד שער ועוד שער ועוד שער. וההוכחה היא כאן שברגע שהשוער נוער נכנס, היא לא הלכה אחורה, היא ניסתה להפקיע את השער השלישי. ומבחינת רעננה, רעננה חייבת לחשב מסלול מחדש, חייבת לבוא ולהתחיל לחשוב כמו קבוצה תחתית, איך היא משיגה נקודות בכוח. וכמו שאמרנו, יש לנו יופי של ליגה.